מועד. לאיזה עמוד הגעת? 14. אתה נראה כמו בטטה, זה מה ש... בוא, תקום, אני רוצה שנעשה משהו. בא לך? אני רוצה ללמוד. בסדר, אני רוצה לעשות איתך משהו, תוך כדי למידה, אתה צריך גם הפסקה. רציתי להזיז את חבר מהכבדות שלו, שזוז קצת. הוא כולו שמן וקלמזי שלא יודע מה זה ימין ושמאל. על הפקח להגיע הרני למשמרת ולאחר מנוחה העולמת. מה שהיא בעצם ניסתה זה להוציא אותי מהמקום הקבוע שלי, שבדרך כלל אני יושב עם החומר וקורא אותו. תתרכז, תתרכז. זה לא באמת כאילו עוזר לי לזכור את זה, אבל היה לי פשוט... כיף להיות איתה ביחד. אתה מתנשק כי אתה מתרגש או אתה מתנשק כי... מתרגש. טוב, טיפה אחורה.